הלו, כן הרע, אני עושה קול צרוד כדי שתאמין לי שאני חולה ובגלל זה לא קמתי לתפילה ולסדר. טוב, ארוחת בוקר בשוקת, 9:15, מערך הסעות, כשהאחרון מגיע, יוצאות. הודעה לא מספיק חשובה שתבזבז לכם את הסדר ערב. מעצר, מעצר! חמשוש! חדש, נו, מה? חזרת השעת צרוך היום, וואי, אחי, חצי שעה, אחי, מחזיר את הפלאפון, אחי, יצא פרק לפעודה. אחי, אני... חצי שעה, אחי! בבקשה, אחינו! נלך לחדר, אחי. חדש, זה הגשמה! אין דרך לבוא לומר! זה מה שהשם אומר! זה! הרבה זמן הקופה לא הייתה שם. מה המצב, פוסט? מה קורה? הכל טוב? תשמע, הסעודה המחזורית שלכם הייתה רגילה, האוכל היה מגעיל, ואין, התפאורה הייתה פשוט בזבוז, בזבוז, בזבוז. וואלה, ממש לא שכח. הורגש. בוקר טוב, ניקיונות עכשיו בחדרים, חדר אוכל נפתח ב8:30. לא בא לי לנקות כאן ועכשיו על חשבון החברים שלכם. הרב, אני ממש מבין איך לא קמתי לתפילה. אני הלכתי לישון ב-4, אמרתי לכולם לא להעיר אותי, לא שמתי אף שעון מעורר. באמת, זה יקרה כל השנה. שגב, עוד פעם, כמה פעמים דיברנו על זה? למה אתה בא אליי באמצע סדר בוקר, באמצע להכין סוגיה, לא מעניין אותי התפילות, הרב דוד מכריח אותי לטפל בזה. די, אל תבוא יותר, תקום אחריו ב7:45 יותר, אנחנו לא מדברים על זה יותר לעולם. לעולם! אלו דודו נפלאות, בורא כל נשמות רבום, כל המעשים, אוכל בשירים, נראה מלך יחיד אל חיי העולמים. רוצה להיראות צדיק, אדוני, עכשיו אעשה שתיקה ממש ממש ארוכה. 30, 29, 28. יודע, ראיתי אותו, נפגשתי איתו, לחצנו יד, אנחנו סחבקים, אני והקדוש ברוך הוא. קיבלתי כרגע איזושהי הודעה מג'ף שהפיצות עוד במצב קפוא, אז צריך למרוח פה עוד איזה חצי שעה. אם כן, נחזור למדרש שדיברנו עליו לפני שבועיים. טוב, בעצם אין לי מה להגיד באסיס, אז אני אדבר כזה בטון כזה, ואני אעשה מלא תנועות ידיים, ואז תגידו לכם, תחשבו שאני עמוק. בעצם אני אגיד את מה שקראוס אמר במילים אחרות. אוי, יחצו יבר! יאסין. מה קורה, אחי? אתה בא להתבטל מעל איזה לפתי מוהר"ן? בטח, למה לא, אחי? זורם, מה? מה אתה אומר, יאסין? אני אומר, אחי, פלשמוב, זה מה שהוא אומר, אחי. אחלה פלשמוב. אני מצטער. יאללה, נו, יאסין, עוד אנשים רוצים להתקלח, תצא כבר. בסדר, שגב, חצי שעה להיות אני גומר לך את הבא בחמים ויוצא. סבבה. כמה, לא, אף אחד לא באמת יודע את המילים שם, זו הזה, ואף אחד לא אומר אותם, אז אני אספור כזה עד 10, ואז כשאני אסיים אני אעשה. ותרועה צדיקים באדוני, אז הם אדוני ואפלתם ואפלתם רשעים כי בראשיהם כי חסו בו. צומי, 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 בוקר טוב, ההספק שאתם לא תלמדו היום הוא דיר של סימן שין א', סעיפים ל' עד ל' ב', רגילה כ"ז ט"ו ט"ז. שלום הרב, יש לי פה שאלה, כדי שתראה שאני לומד בסדר. מקסים, ממש שאלה מטופשת, זה בכלל לא מסכת שאנחנו לומדים.
פה, פה.